הטייטל של ההרצאה הוא קצת השתנה, עדיין עוסקים באמפתיה ופסיכואנליזה, יש לנו בסך הכל שעה לרשותנו, אני אשתדל להשאיר זמן גם לשאלות שלכם ודיון עוד לפני שתפרשו לחדרים. 45 דקות יש לנו להרצאה. 45, אוקיי, 45 דקות. אז בואו נראה מה נספיק, אם באמת זה ילך בזריזות, אולי אני אפילו אוכל להראות לכם איזשהו קטע של סרטון קטן, אבל יכול להיות שלא, אז נתחיל בזה. אז כמו שראיתם כבר, הכותרת של ההרצאה היא על אמפתיה ועמדה הטיפולית הפסיכודינמית, כאשר יש באמת שני נושאים מרכזיים שאני רוצה, שאני מקווה שתצאו איתם מההרצאה הזאת, אחד זה טראומה, והשני זה קשב. כלומר, אחד זה הסיבה שמגיעים לטיפול, שאנשים מגיעים לטיפול, והנושא השני הוא בעצם מה אנחנו אמורים לעשות כדי להיות מסוגלים לתת מקום לכאב של מי שמגיע לטיפול. ואני אתחיל בציטוט של משורר ושיר שאני מאוד אוהב, יהודה עמיחי, וכמו שפרויד אמר, המשוררים כבר היו במקום שאליו הפסיכואנליטיקאי מגיע, אז זו עוד הוכחה. ואני חושב שבקטע מהשיר הזה, יהודה עמיחי באמת מדגים, אני חושב שאת הדבר הכי מרכזי שקורה בתהליך הטיפולי, וקורה בחיים האנושיים בכלל, שאנחנו עסוקים כל חיינו בהווה, בהתמודדות עם מה שקרה לנו בעבר, שאותו כמובן אנחנו לא יכולים לזכור באופן מדויק, אנחנו רק זוכרים אותו דרך הצל שהוא מטיל על חיינו, ואפשר אולי לחשוב על התהליך הטיפולי, כתהליך משותף של המטפל והמטופל, קצת להאיר אור חדש בתוך הצל הזה. כאשר למול הניסיון להאיר אור, פועלים כוחות השכחה או ההדחקה, שלא רוצים שבאמת נדע מה קרה שם, ורק רוצים שהדברים ימשיכו. אבל אני חושב שהטיפול, המאמץ הטיפולי הוא בדיוק זה, הוא ניסיון לעבוד למול השכחה, אני אומר לעבוד ולא להילחם, כי צריך להפוך את השכחה לבת ברית, כדי שנוכל לזכור את מה שהיה באמת, כדי שיהיה משהו באמת גם בעתיד. אז אני מתחיל, איך לא, בציטוט של פרויד, אוטו קרנברג פעם כתב, שלא יכול להיות מאמר או הרצאה פסיכואנליטית שלא תתחיל בפרויד, שזה מין חובה אתית שכל מי שמדבר בשדה הזה מרגיש, אז אני מחויב גם לזה. ופרויד פה במכתב שהוא כתב לקולגה שלו בינצוואגר ב-1932, מתייחס למוות של הבת האהובה שלו סופי, שנפטרה מהשפעת הספרדית, שזה הקורונה של המאה הקודמת, ביותה בת, בשנת 1920, היא כבר הייתה אימא לשני ילדים, ובהיריון עם הילד השלישי, והיא נפטרה במהלך ההיריון הזה, היא הייתה, כמו כל ילדיו של פרויד, היו אהובים עליו, אבל היא איכשהו הייתה אהובה במיוחד, ובמכתבים שהוא כתב מיד אחרי המוות שלה, ניתן היה לראות את מה שהוא כתב עליו במאמר אבל ומנחוליה, שבו הוא באמת מדבר על האופן שבו אנחנו מתגברים על אבל, ומצליחים להמשיך הלאה, למצוא אובייקטים ממשיים חדשים, שאיתם אנחנו נקשרים באותם דרכים שהיינו קשורים לאובייקט שעבד. ומשם דרך אגב גם אליזבת קובלרוס פיתחה את תיאוריית השלבים על התאבלות, תיאוריה שאני חושב שהיום היא די הופרכה, אני חושב שקשה באמת לתת לה תוקף, למרות שגם הפרשנות על מה שהיא אמרה היה שגוי, אני לא חושב שקובלרוס התכוונה שנפרשן אותה באופן שבו היא פורשנה, אבל בכל מקרה, היום אנחנו כבר לא חושבים שניתן להתגבר על אבל, על אובדן, אלא לעשות את מה שפרויד פה כותב עליו, במכתב ב-1932, הוא כותב שלא משנה מה יבוא במקום, עדיין הוא יישאר דבר מה אחר. כמו פרויד אומר שבעצם, ברגע שאנחנו מאבדים משהו, ואובדן יכול להיות של אדם אהוב, יכול להיות של מקום עבודה, יכול להיות של אידיאל, או יכול להיות אפילו דבר שגרתי, כמו לקום בבוקר, זה סוג של אובדן, לצאת מהחדר, זה סוג של אובדן, להיכנס להרצאה הזו, זה סוג של אובדן. אתם שהתחלתם להקשיב לי, איבדתם את החירות שהייתה לכם בזמן ההפסקה.
ועכשיו אתם צריכים לתת מקום לדברים שלי. כלומר, החיים שלנו הם בעצם רצף של אובדנים, של התמודדות עם מה שהיה, וניסיון לתת מקום למשהו חדש. ומה שפרויד אני עכשיו מצביע פה, זה שאת כל מה שאנחנו מאבדים, אנחנו מאחסנים באיזשהו מקום, במקום אחר, שאפשר אולי לחשוב עליו כעל הלא מודע, אנחנו מאחסנים אותו במקום אחר, ומפנים מקום למשהו חדש. ובהתאם לעיקרון הפיזי הידוע, הפיזיקלי הידוע, שום דבר לא הולך לאיבוד. כל האנרגיה נשארת, משנה מקום, משנה תצורה, משנה יחסים, אבל הכל נשאר. כלומר, כל האנשים והדברים שאותם איבדנו, הם בהחלט איתנו, פועמים ומפעילים ויצירתיים אפילו. אבל יש דברים שאיבדנו, שהמקום שאותו הם תופסים בתוכנו, הוא מקום יותר בעייתי, הוא מקום שאפשר אפילו לכנות אותו כמו שריטה. ואני מדבר על שריטה באופן הפיזי, אם תחשבו רגע על לוח מתכת, שעושים עליו איזושהי שריטה, אז על המקום הזה של השריטה כבר אי אפשר לכתוב משהו אחר. השריטה נשארת שם לתמיד. ובכל פעם שנתקל במקום הזה, אנחנו נצטרך להתמודד עם השריטה. אז אני רוצה להציע שטראומה היא ככה, היא שריטה שחורטת ממש בתוך לוח נפשנו, ואי אפשר למחוק אותה. אי אפשר לשנות אותה. זה מבנה נפשי, או חוליה במבנה הנפשי, שאיתה ועם תוצאותיה, אנחנו נאלצים להתמודד בכל אורח חיינו, והיא תמשיך להפעיל אותנו. ואיתה בעצם אנחנו מגיעים לטיפול. עכשיו, השריטה הזו, אני רוצה להציע, היא לא מודעת. זה לא משהו קשה שקרה לנו. זה לא העובדה שאתמול מישהו הרגיז אותי, או שהייתי בן שש, לא נתנו לי לשחק מספיק כדורגל, כמו שרציתי. את זה אני זוכר. זה אירוע מעצבן, אבל זה לא טראומה. טראומה הוא האירוע הנפשי שאותו אני לא מסוגל לזכור, בגלל שיש שם שריטה. מה השריטה הזו לא אפשרה לתהליך המילולי לפעול על המציאות, וגרמה לכך שבנפש יש מקום כזה שעליו אני לא יודע לדבר, לא יכול ולא יודע לדבר. אני אתן לכם דוגמה למשהו, דוגמה אישית למה אני מתכוון, דוגמה טיפה טריוויאלית. אני למשל עד היום לא יודע לכתוב פי וצדיק סופית בכתב, לעשות את הסלסול הזה. את הלמיד אני יודע לעשות, אבל את הדבר הזה למעלה שמבחין בין צדיק לפי סופית, אני לא יודע לעשות, וניסיתי מלא פעמים, ואני פשוט לא מצליח לעשות את זה. אז אני טוען שבמקום הזה אצלי בנפש יש מין שריטה כזו, שזה לא משנה כמה פעמים אני אעשה לחזור למקום הזה, אני לא אצליח. אבל כמובן שמאז המשכתי לכתוב, כמו שאתם אני חושב יודעים, והצלחתי לא רע בסך הכל לכתוב, כלומר יצרתי מספיק חוויות חדשות, כדי שחוויית הכתיבה שלי עבורי לא תהיה טראומטית, אלא היא נטמעה, אותה חוויה הראשונית נטמעה בהמון מיליארדי חוויות חדשות, שעוזרות לי למקם את המקום הטראומטי הזה, בהקשר מאוד מינורי, זה לא משפיע עליי, זה אפילו, אני מספר את זה כבדיחה, זה אולי נראה מוזר שאני מדבר על זה כעל טראומה, וכמובן האירוע הזה הוא לא טראומה, במובן שאנחנו רגילים לחשוב עליו, כמו מה שקורה בין בני אדם, אבל הוא בא כדי להדגים את העובדה ש טראומה היא הדבר שקרה שאותו אנחנו לא זוכרים, וההתמודדות שלנו בטיפול יכולה להיות על ידי יצירת חוויות חדשות, ולא על ידי טרנספורמציה, לא על ידי עיבוד מחדש של אותה חוויה. אז אני תמיד לא יודע לכתוב... שאלה. רק רגע, אני תמיד לא יודע לכתוב צדיק ופי סופית, אבל זה כבר, זה לא משפיע עליי כל כך. כן, מור, בבקשה. אני פשוט מתייחסת לזה שאם נגיד כאילו סתם באמת... היום ההכשרה היא בבריאות הנפש, ואם אני מתייחסת לדברים שמביאים אותם כטראומות, זה דברים שמאוד מאוד, לא כולם, אבל יש הרבה זיכרון ופרטים, ואז איך זה כאילו מתחבר ל... פה אני אומר משהו שאולי הוא שנוי במחלוקת, אני אומר שאם מישהו מסוגל לדבר על האירוע הקשה, אז הוא לא אירוע טראומטי. הטראומה היא הדבר, החלק הנפשי שעליו אי אפשר לדבר, כי אין שם, התהליך השניוני, התהליך של הסימבוליזציה לא הגיע אליו.
אנחנו לא יכולים לדבר על זה. אם אנחנו מדברים על זה, זה לא הטראומה. טראומה ביוונית זה שסע, זה קרע, זה פצע. זה דבר שאין בו, אין בו רצף מילולי. אוקיי, תודה. אז אנשים מגיעים לטיפול באמת כי הם מבקשים עזרה נפשית, הם רוצים לקטוע את מעגל הכאב הרגשי הזה, הדפוסים שנוצרו בעקבות אותו אירוע טראומטי שאותו כאמור הם לא זוכרים. ושהם מדברים איתנו, אז הם מדברים איתנו באמת בעזרת מילים, ואנחנו צריכים לזכור שהדיבור, המילים שהם אומרים, הם בעצם מילים רגשיות. אנחנו לא עסוקים בפירוש המילולי גרדה של מה שהם אומרים, אלא בניסיון לתת מקום לאותן חוויות רגשיות כואבות, שעולות מדברי המטופל. אז העמדה הטיפולית, הפסיכודינמית, אולי לא רק הפסיכודינמית, אבל אני נותן מקום מיוחד לפסיכודינמי, היא להקשיב לא רק לתוכן המילולי של מה שנאמר, אלא ואולי בעיקר להרגיש את החוויה הרגשית שנוצרת בחדר דרך תהליכי העברה. וזו ההגדרה הנוכחית שלי ברגע זה לחוויה של האמפתיה. עכשיו, העובדה שאנחנו צריכים להקשיב לחוויה הרגשית, מה לשהות בתוך חוויה רגשית, מאתגרת אותנו, כי זה אומר שאנחנו כמטפלים צריכים להיות מספיק פנויים לשמוע את הדברים כפי שהם נמרים ישירות לנו, ולא לחוות את החוויה הסובייקטיבית שלנו, נכון? כי אין לנו בעצם ברירה, אלא לשמוע את דברי המטופל דרך מי שאנחנו. אם מטופל א' מגיע אליי, ואחר כך הולך לשירי או לדרור, אלה אנשים שאני כרגע רואה, זה ברור שעם כל אחד מהם תיווצרנה חוויות רגשיות אחרות לגמרי, אלה יהיו בעצם מטופלים שונים. והפרשנות שלנו של אותו מטופל תהיינה שונות אפילו באופן דרמטי. אז את ההטייה הזאת אי אפשר לבטל, כבר, היום כבר לא מנסים לבטל אותה, אנחנו כן מנסים לצמצם אותה, כדי שנוכל לחשוב באופן מתודי על מה שקורה בחדר הטיפולים. עכשיו, למה מתודי? תחשבו רגע על איזשהו מנעד בין המדע לדת, נגיד ככה, או בין אמונה לבין ידע, נכון? אני מאמין שמחר תזרח השמש. אני יודע שכרגע היא זורחת. כי הסתכלתי, ראיתי את זה, אבל אני מאמין שגם אחר היא תזרח. אז החלק הראשון באמת מבוסס על חוויה אינטואטיבית של אמונה, שאין לי שום דרך להוכיח אותה, והחלק השני מבוסס על משהו שאני כבר יודע, כי אני פועל ככה. עכשיו, בטיפול, אנחנו כולנו פועלים גם באופן שמבוסס על אמונה, מתוך אינטואיציה, מתוך ערכים מסוימים, אבל אני מציע, ולכן אני חושב שבאתם לבר אילן כדי ללמוד, אנחנו גם צריכים לפעול באופן מתודי, באופן שניתן לנמק אותו, להמשיג אותו, להראות איך הוא פועל, ולחזור עליו, שוב ושוב ושוב. אז הרעיון של המתודה בא לעזור לנו, כדי להתמודד עם אותה הטיה סובייקטיבית. וכדי לעשות את העבודה הרגשית הזו, לעבוד עם הרגש, אני מציע לחלק את, את התחום הזה, שני ערוצים עיקריים. אחד זה באמת איך זה מרגיש, התגובות ההתנהגותיות לאיך זה מרגיש, איך זה מרגיש לי שהמטופל מעורר בי עכשיו עצב. מדוע כאשר המטופל מדבר על משהו עצוב, אני נוטה להרכין את ראשי, או להסתכל עליו בצורה כזו, או אפילו לדמוע, או לרצות לדמוע, כי הוא אמר משהו שגרם לי לתגובה רגשית. אז זה חלק אחד, לשים לב לזה. החלק השני זה הרעיונות שיש לי על מדוע זה מרגיש ככה. מדוע כאשר המטופל מדבר על העצב, אני מצליח להתחבר לרעיונות שיש לי על עצב, ולהיות מסוגל לשהות איתו בחוויה הרגשית. עכשיו, כדי להיות מסוגל לעשות את כל זה,
אני רוצה להציע לכם מודל שהוא בעצם סינתזה ואינטגרציה של הרבה מאוד תיאוריות פסיכואנליטיות. דרך אגב, אנחנו תמיד מדברים בריבוי שאנחנו מדברים על תיאוריות, נכון? אין תיאוריה פסיכואנליטית או פסיכודינמית אחת. כל מי שיגיד לכם שיש, אז הוא שרלטן ותברחו ממנו כמה שיותר מהר ורחוק. אז יש הרבה תיאוריות, ופה זה בעצם תוצר של, של המחשבות שלי, בעקבות הדברים שקראתי, ובעקבות העבודה הקלינית שלי וההוראה, כמו חלק גדול ממה שפה זה תודות לכל הסטודנטים שסבלו אותי ב-20 השנים האחרונות. ובעצם אפשר להגיד שהארבעת העקרונות האלה הם התשובה שלי לשאלה שאני נוטה לשאול בשנים האחרונות, לסטודנטים אני נוטה לשאול אותם, מה אתם עושים שאתם עושים את מה שאתם עושים? ומה זה הדבר הזה שאתם קוראים לו טיפול? מה אתם עושים שם? ואני מאמין שלכל אחד מאיתנו צריכה להיות תשובה מאוד ברורה לשאלה הזאת, מה אני עושה שאני עושה את מה שאני עושה, ולארבעת העקרונות שעליהם אני מבסס את התשובה שלי. כמובן, זה עקרונות שלי, אני מקווה שהם יעוררו דיון ואפילו ויכוח מתישהו, כי כל אחד צריך למצוא את, את האני המאמין שלו. אז הדבר הראשון, אני קודם כל מאמין שנפש האדם שסועה באופן מבני, זה לא פתולוגיה, זה לא בעיה, זה ככה, יש לנו חלק מודע וחלק לא מודע. והחלק הדומיננטי ביותר בנו הוא החלק הלא מודע. כלומר, מה שאנחנו לא יודעים על עצמנו, הוא זה שמנתב את פעולותינו בהווה. אנחנו רוצים לחשוב שאנחנו אדונים לעצמנו, ואנחנו ממש לא. אנחנו פועלים על פי מקום שלא נגיש לנו, אלא באמת, כמו שפרויד לימד אותנו, דרך חלומות, פליטות פה, ובטיפול, או דרך אמנות, אנחנו לעולם שנשלטים על ידי מה שלא מוכר לנו. אני רוצה להציע שלחלק הזה של הלא מודע, יש מבנה מסוים, מבנה מטאפורי כמובן, שמורכב מטבעים תוך נשיים ובין אישיים, שמייצגים כמובן את הדיאלקטיקה, את הדחף מצד אחד, זה הנתיב תוך נפשי, ואת הדיאלקטיקה של, ואת האסכולה של יחסי האובייקט, שזה הבין אישי, ודיאלקטיקה הדחף אומרת, שאנחנו תמיד רוצים משהו, זה עיקרון העונג, אנחנו רוצים, תמיד רוצים משהו ממישהו, משהו, ואז הנתיב הבין אישי אומר שאנחנו תמיד רוצים את המשהו הזה ממישהו ספציפי. למשל, כאשר אנחנו רעבים, אנחנו קודם כל רעבים, אנחנו רוצים משהו, אבל כמעט תמיד אנחנו רעבים למשהו מסוים, נכון? והרגע הזה שחולף מתחושת הרעב עד שאנחנו מדמיינים מה עשוי להשפיע את רעבנו, רעבוננו, הוא בדרך כלל מאוד קצר. אז אני מציע שהלא מודע שלנו מורכב מ... לא יודע אם אין ספור, אבל המון המון שכבות של חוויות שלנו, שבהם היינו בעולם ורצינו משהו ממישהו, והאופן שבו באנו על סיפוקנו באופן מלא, או כמו שבדרך כלל, באופן חלקי, או לא בכלל. והחוויות האלה מתאספות זו על גבו, זו על גבי זו, החל מהחוויה הראשונה של נגיד ההנקה, או הלידה, נניח שההנקה הראשונה היא החוויה הראשונה, אז ינקנו, יש לנו אינסטינקטים שעוזרים לנו לנוק בהתחלה, ואז כאשר אנחנו חשים רעב כמה דקות, או שעות לאחר מכן, בתור תינוקות, אנחנו מנסים לנוק שוב, אנחנו מגיעים כבר עם הרושם המנטלי של החוויה הראשונה, שמעצבת ומייצרת את האופן שבו אנחנו ניגשים להנקה השנייה, וכן הלאה, כלומר, כשאנחנו ינקים בפעם ה-30, אנחנו עושים את זה כבר בהתבסס על 29 הפעמים הקודמות, בדפוס מסוים. עכשיו, הדפוסים האלה כמובן מבנים ונרקמים לאורך שנותינו, ההנחה, אני חושב שמקובלת לכולנו, היא שהדפוסים האלה נקבעים, ואולי כבר נהיים קבועים במהלך השנה הראשונה של חיינו, במהלך, נגיד, 3 השנים הראשונות של חיינו וכן הלאה וכן הלאה, אבל הם נקבעים בתקופה שאני מאמר של פה בחדר אין אף אחד שזוכר אותה. כלומר, דפוסי ההתקשרות שלנו, זה עם זו ועם העולם, קרו בתקופה שאין לנו שום זיכרון לגביה. זה מתחת למסך. ואנחנו נידונים, ופה אני מגיע לעיקרון השלישי, אנחנו נידונים לחזור על הדפוסים האלה.
מהאופן שבו היום אני ניגש לאכול, מבוסס על האופן שבו למדתי לאכול כאשר הייתי תינוק. זו החזרה הכפייתית. אין לי ברירה אלא פשוט לחזור על מה שכבר הופנם בתוכי. שזה מסר נוראי, זה מייאש ברמות, זה אומר שזה מצייר אותנו כמין רובוטים כאלה שפשוט נידונים לחזור על חוויות רק כפי שהן היו בעבר. קצה האור במנהרה הזאת, זה אומר שנכון, אנחנו נידונים לחזור על חוויות, ובמידה שהחוויות הראשונות שהיו לנו הן טובות דיין, אז ננהל חיים סבירים בסך הכל, נהיה מסופקים יחסית מחיינו. במקרים שזה לא ככה, אנחנו נתקלים בבעיות, ביחסים עם עצמנו, עם הזולת, בעבודתנו וכדומה, אנחנו נגיע לטיפול כלשהו, ושם באמת, בגלל החזרתיות, נמצא את עצמנו משחזרים את אותם יחסים מוקדמים, גם מול המטפל. מו, אני רואה אותך מדברת כל הזמן עם מישהו, זה לא אני, אני רואה את שפתייך זזות, אבל לא שומע את קולך, אני רואה שמדברת עם מישהו. ואז קצה האור במנהרה זה העובדה שגם עם המטפל שלנו, אנחנו נחזור על אותם דפוסים שהביאו אותנו לחוות את הכאב שבגללו הגענו לטיפול, ושם בתוך העברה נוכל אולי להבין איך עשינו את זה, מה קרה לנו, איך הגענו למקום שהגענו. כלומר, העברה או השחזור של היחסים המוקדמים שלנו, היא הבמה המרכזית שבתוכה הטיפול מתנהל. שם יש טיפול, ולכן אני חוזר ומזכיר לכם, לכן כל כך חשובה החוויה הסובייקטיבית שלנו, והאופן המתודי שבו אנחנו עובדים עם החוויה הסובייקטיבית שלנו. המטופל באופן בלתי נמנע ימקם אותנו כחלק מהנפש שלו, ואנחנו נקבל את זה עלינו, באהבה או לא באהבה, ונצטרך להתמודד עם זה, וכדי לעזור לו להבין איך זה קרה. והעיקרון הרביעי הוא שכל מה שאמרתי על עכשיו, שלושת העקרונות האלה, הם כמובן נתונים להקשרים סביבתיים שונים, הקשרים תרבותיים. זה ברור שגבר שמטפל באישה, יפרש את הנתונים האלה, את העקרונות האלה באופן שונה, מאישה שמטפל בגבר, רק כדוגמה אחת, שלא לדבר על שוני דתי, לאומי, וכן הלאה וכן הלאה, וזה מאוד חשוב לנו כעובדים סוציאליים, לשים את הכוכבית הזו, כי למרות היומרה האוניברסלית שהעקרונות האלה טוענים, אנחנו צריכים לזכור שצריך תמיד למתן אותם ולמזג אותם בהתאם למקום שבו אנחנו מיישמים אותם. ואני מציע, אני אעבור את זה ממש בזריזות, כי באמת אני רואה שהזמן כרגיל פועל כנגדי, חמישה עקרונות, או חמישה עוגנים הייתי אומר, שבעזרתם אני מציע לחשוב על איך הטיפול עובד, ההבחנה, אתם חייבים שתהיה לכם הבחנה, כמו שתדעו מי זה שיושב מולכם, מה נראה לכם שהוא סובל ממנו, וכל אחד רשאי לבחור את המערכת הדיאגנוסטית שנראית למתאימה, חייבים ליצור קשר עם המטופל, שתהיה ברית, שמטופל יחווה אותנו כאנשים שאפשר לדבר איתם, חייב להיות איזשהו מוקד רגשי, אנחנו צריכים לדעת משהו על מה מציק למטופל באופן הכי דומיננטי מבחינה רגשית, אנחנו צריכים להיות שם, אנחנו צריכים להיות סובייקטים חיים ומעורבים בתהליך הדיאדי הזה שקורה לנו מול המטופל, וחייבים להיות ערים לאובדן, לעובדה שאנחנו בעצם עוסקים באובדנים. סיום הטיפול מתחיל עם תחילתו. וזה למעשה אולי הנושא המרכזי המשותף לכל הטיפולים. אנחנו נתמודד עם עיבוד האבל שיצוץ מתישהו ואיכשהו במהלך הטיפול. עכשיו, פה אני מגיע לנקודה השנייה, עסקתי עד עכשיו אולי בנושא של טראומה, ועכשיו אני מגיע באמת להתייחסות יותר ספציפית, כתשובה לשאלה איך עושים, מה אני עושה שאני עושה את מה שאני עושה, אז אני רוצה להציע לכם שהדבר הכי חשוב שאנחנו עושים, הוא להקשיב. קודם כל להקשיב למה שמטופל אומר, ו,
רבי ומורי, סבא רבא, פרויד, אמר את זה כבר ב-1912, במאמר ההמלצות לרופא על הטכניקה הפסיכואנליטית, הוא כותב, על המטופל להרחיק את כל ההשפעות המודעות מתשומת הלב שלו, ולמסור את עצמו לחלוטין בידי הזיכרון הלא מודע, או בניסוח טכני יותר, עליו להקשיב מבלי לדאוג אם הוא זוכר את הדברים עם לב. וזה מסר מאוד חשוב, זה אומר שאנחנו לא צריכים להבין את המטופל, בעודנו מקשיבים לו, אלא רק להקשיב לו. יש פה מסר שהוא מאוד מאוד חשוב, אני רוצה רגע לפרט עליו. הרי אתם יודעים את העובדה המאוד פשוטה שכאשר אתם מקשיבים לי, אתם לא צריכים את לחשוב את המחשבות של עצמכם. אם אתם באמת מקשיבים לי, תשומת הלב שלכם נתונה רק אליי, לאובייקט החיצוני, ואתם לא צריכים באמת להיות בקשר עם האובייקטים הפנימיים. בכל רגע שאני משאיר מרחב לנשימה ועוצר, תשומת הלב שלכם נכנסת פנימה, ושמה לב למה שאתם חווים כתוצאה מהדיבור שלי. בתנועה הזאת של המטולטלת אפשר להגיד, שכמובן מתרחשת באופן מאוד מהיר, כל הזמן היא תנועה של מטולטלת. אנחנו לא יכולים להיות בקשר עם האובייקטים הפנימיים שלנו, בזמן שאנחנו מקשיבים לזולת. כלומר, כדי להיות קשוב, אנחנו בעצם צריכים להתנתק מעצמנו. ככה אני מציע את הפרשנות למשפט של פרויד, עליו להקשיב מבלי לדאוג אם הוא זוכר את הדברים עם לב. כלומר, באמת להיות מוכנים לא לשים לב לעצמנו, להשיג בסמך את עצמנו לתוכנו, לא לדאוג עלינו, אלא פשוט לפתוח את עצמנו. פרויד השתמש בדימוי המכניסטי קצת של הפרקסת טלפון, שלא מסוגלת אלא רק לקלוט את הסיגנלים שמדברים אליה. אז, ויש בזה, למרות שזה דימוי טיפה אולי רדוד, יש בו מן האמת. אז ההמלצה, אני חושב, שאני מבין את פרויד, שהוא נתן במשפט הזה, היא באמת להתמסר להקשבה, ולסמוך על התהליכים הלא מודעים שהם כבר עושים את עבודתם. עכשיו, 100 שנה אחרי פרויד הגיע סלמן אקטר, פסיכואנליטיקאי הודי, איש מקסים שמאוד פורה, הוא כתב כ100 ספרים עד היום, ועדיין ממשיך לכתוב ולהרצות, ורק לאחרונה פגשתי אותו, הוא פרסם ספר על ההקשבה, ומתוכו אני רוצה להביא לכם את 4 קטגוריות בסוגי הקשבה שונים שהוא מציע, הקשבה אובייקטיבית, סובייקטיבית, בשקף הבא יש גם הקשבה אמפתית, והקשבה אינטרסובייקטיבית. נעבור רגע על 4 הסוגים האלה. הקשבה אובייקטיבית, שהיא אולי אותה הקשבה שבדרך כלל לועגים לפרויד כאשר מדברים על העמדה הניטרלית, למרות שפרויד מעולם לא דיבר על להיות ניטרלי. היא אותה הקשבה שאפשר לחשוב עליה כי אולי כמו הקשבתו של המדען לתופעת הטבע, עמדה שהיא טיפה יותר מרוחקת, אוספת נתונים, סקפטית, אבל לוקחת לתוכה, בתוך המכשיר הרישום שלה, את כל מה שהמטופל אומר. כלומר, באמת מקשיב, אנחנו מקשיבים לזרם אסוציאציות החופשיות של המטופל, אנחנו משתדלים לא להתערב יותר מדי, למרות שכמובן אין כזה דבר אסוציאציות חופשיות, כי כל דבר שנאמר, נאמר בעקבות דבר שקדם לו, אז כמובן זה לא חופשי, הכל קשור זה לזה. אנחנו מקשיבים תוך כדי בחינה מדוקדקת של מה מטופל אומר, כלומר, בחירת המילים שלו, מבנה המשפט שבו הוא משתמש, ואיך הוא אומר את זה. כלומר, האופן שבו הוא הוגה את המילים, הרווחים בין מילה למילה, אם מתמזל מזלנו והמטופל, כמו שעשיתי הרגע, מגמגם מילה מסוימת, כמו שקרה לי הרגע, נשים לב לגמגום הזה ונציין את זה כמשהו שקרה. המטופל אמר את המילה הזו תוך כדי גמגום קל, למרות שהוא לא מגמגם.
הרבה עמדה מדעית כזו שמנסה לרשום ולשים לב לכל הדברים הללו. אז זה סוג אחד של הקשבה. הקשבה סובייקטיבית היא הקשבה שמנסה באופן אינטואיטיבי, כלומר, שימוש בחלקים האמוניים שלנו, לא החלקים המדעיים, ניסה להבין מה המטופל מנסה להגיד, כלומר, לנסות לפרש אותו, להבין מה בין השורות, מה המסר שאותו מנסה להעביר, וזה על בסיס אמונה, כי זה אמונה, אין לנו שום הוכחה אמפירית לזה, שיש חיבור ישיר בין הלא מודע של המטופל ללא מודע של המטפל. והחיבור הזה עוזר לנו בתהליך של הכיוונון האמפתי והחושי של העמדה שלנו לצרכים של המטופל. כאשר מקשיבים מהעמדה הזו, אנחנו באמת מנסים להיות קצת כמו ההורה, נגיד האימא, במקרה הזה, אוקיי, האימא שמרסלת את התינוק בידיה כדי לאפשר לו את הגישה הטובה ביותר לפעולת ההנקה. או את האבא שהולך עם הילד שלו ברחוב ומתאים את הקצב שלו ואת אחיזת היד שלו לקצב של הילד, כדי באמת להיות שם, להיות אמפתי לצרכי המטופל. ואז אנחנו מגיעים להקשבה האמפתית, שהקשבה האמפתית היא בעצם ההפך מהזדהות השלחתית. ההזדהות השלחתית זה אחד המושגים היותר מאורפלים באוצר המילים המאורפל של הפסיכואנליזה, אבל בגדול אני מגדיר את ההזדהות השלחתית כמשהו שגם פעולה שכיחה שכולנו עושים כל הזמן, שזה האופן שבו אנחנו מצליחים להיפטר מחלקים לא רצויים של עצמנו, מחוויות רגשיות שלא נעימות לנו, ולהשליך אותם באופן מטאפורי על הזולת, ולייחס אותם לזולת. להגיד, לא, זה לא אני שמתרגז עכשיו, אתה עכשיו שהרגזת אותי. אני לא מרגיש כעס, אתה גורם לי לכעוס, נכון? אתה גרמת לי להרגיש ככה. זה אחד המשפטים, אני חושב שהיותר שכיחים, היותר מעצבנים בתקשורת בין אישית, שאנשים אומרים לך, אתה גרמת לי להרגיש ככה. אז זה הזדהות שלחתית. עכשיו, הקשבה האמפתית עובדת, לא בדיוק ההפך, אבל בקשבה האמפתית אנחנו מקבלים לתוכנו את ההזדהות השלחתית, ואולי אפשר להגיד אפילו באהבה, ומוכנים שהאובייקטים או חלקי האובייקט שהמטופל ישליך לתוכנו ישתלבו בנו, ויהפכו להיות משהו שהם שלנו, כדי שבאמת נוכל לשקוע באופן מוחלט עד כמה שניתן לעשות משהו באופן מוחלט, בתוך החוויה הסובייקטיבית של המטופל. כלומר, לקבל את המטופל כמו שהוא, לקבל את העולם הפנימי שלו, את הפנטזיה שלו, כמציאות ממשית, מבלי להפעיל למשל את אותה הקשבה אובייקטיבית שעליה סלמן מדבר בקטגוריה הראשונה. וההקשבה האינטסובייקטיבית, שלוקחת אותנו למקום אחר, מדברת על הקשבה למה שקורה בחדר כהקשבה לדיאלוג. לא שני מונולוגים, אלא דיאלוג. כלומר, כל מה שקורה בחדר, כל מה שנאמר, כל מה שמתרחש, הוא בעצם הבנייה שגם המטפל וגם המטופל אחראים לה. באופנים שווים, אפשר להגיד. המציאות שנוצרת בחדר היא מציאות ששנינו יצרנו ביחד. זה לא בגללי, זה לא בגללך, זה משהו שנוצר ביחד, זה מה שקרוי השלישי האנליטי, ובעמדה הזו אי אפשר להבין מה שקורה ליחיד, מבלי לקחת, להבין את ההקשר שבו היחיד מתקיים. התהליך הטיפולי הוא תמיד תהליך דיאלקטי בין שניים, ושני סובייקטים שווים. הקשר ביניהם הוא הדדי, הוא מעגלי. אין לאחד יותר כוח מאשר לשני. עכשיו, סלמן אקטר טוען, אומר שארבע קטגוריות האלה הם לא או-או. זה לא שנקשיב ככה או ככה או ככה, אלא זה מין, חשוב על זה כמבנה תלת-ממדי,
שבכל רגע נתון אנחנו מוצאים את עצמנו על נקודה מסוימת בתוכו. אבל לפעמים הקשב שלנו יהיה יותר אובייקטיבי, לפעמים יותר אמפתי, לפעמים יותר אינסובייקטיבי. אבל האידיאל שאליו אנחנו מנסים לשאוף, הוא באמת שנוכל להיות ערים לתצורות השונות של ההקשבה שאנחנו נוטים אליהם בהקשבה למטופלים השונים. זהו. אלו הם דבריי להיום. יש 8 דקות לשאלות או להתייחסויות. בסדר, שירי? אני בסדר? מצוין, מצוין. אז זה באמת שאלות, התייחסויות, הערות, זה הזמן. יש לי שאלה לרוני. כן, מילה. רציתי לשאול עד כמה באמת הבנה של הסיפור שלי, בעצם שאני זוכרת את הדברים, כמה זה באמת עוזר לי לטפל בבעיה, כי יש לי באמת את הנתיבים במוח של הדרך שלי כבר לעשות את הדברים. אז זה, אני חושב שזה הכרחי להבין, כמו להשתמש ביכולות הקוגניטיביות, כדי להיות מסוגל להשתמש בכוחות האגו שלנו ולנסות לעשות בחירות חדשות. אם לא נבין, אז כאשר נתקל במציאות בסיטואציות שהן דומות לאותן סיטואציות שחקוקות בנו, אנחנו פשוט נחזור על אותן, תגובות שמן הסתם לא יהיו טובות. אז אנחנו חייבים להבין כדי להיות מסוגלים להשתדל לעשות בחירות אחרות. זה עונה לשאלה? כן. נחתם לי. הלו? נעלמתי לכם? לא. בסדר. נעלמתם לי. הצלחתי להגיד, השלמתי את המשפט אילה, אני לא זוכר, לא יודע באיזה שלב נעלמתי לכם. כן, כן. אוקיי. שמענו, תודה רבה. תודה לך. אני רואה פה כמה פנים. גם שאלה. כן. אם נניח אמפתיה לא צומחת באופן טבעי אצל מטפל, אז המטפל צריך לעשות משהו אקטיבי או פעיל כדי לנסות כשהיא תגיע? אני מקווה שהבנתי אותך נכון, שלמטפל אין אמפתיה באופן טבעי? כן, לפעמים יש מקרים כאלה, כאילו אני מניחה שכל... אצל מטופל מסוים. נכון. אז יפה, דוגמה מעולה, אז אני הייתי מציע שזה שחזור של משהו, כמו שזה קרה מול המטופל המסוים הזה, כשחזור של איזושהי סיטואציה שהתחילה מן הסתם אצל המטופל, אבל לא בהכרח. זה יכול להיות שמטופל מסוים ממקם אותנו בעמדה סובייקטיבית שקשה לנו להרגיש אמפתיה ממנו. משהו באינטראקציה בינינו, לא מאפשר לנו להרגיש אמפתיה. ואז מה שצריך לעשות, זה כלומר חייבים לעשות עם זה משהו, כי לטפל ללא אמפתיה, זה לא יודע, זה לרכב על אופניים בלי, לא יודע, לרכב על אופניים בלי שיש אופניים. אז צריך ללכת להדרכה או לטיפול, לעשות משהו כדי להבין את זה. לא לחשוב על זה כעל אסון נוראי, ובטח לא כעל פגם, אבל על איזשהו מידע שצריך להתמודד איתו, צריך לנסות להבין איך הוא נהיה ככה. וכאילו אפילו במצב כזה יכול להיות נכון, אם זה מצב מתמשך, להפסיק לטפל באותו מטופל? מאוד מומלץ שלא להפסיק לטפל בגלל זה, מאוד מומלץ שלא, אלא לעבוד מאוד מאוד קשה כדי לנסות להבין את זה. לא מומלץ שלא להפסיק, כי הפסקה ברגעים כאלה יכולה באמת, יכולה להיות לא, האמת אני חושב שזה בעיקר לא טוב למטפל. המטופל יסתדר, המטופל מן הסתם חווה דברים קשים יותר, משהו מטפל שלא מסתדר איתו, אבל זה לא טוב לנו לעשות את הוויתורים האלה, כי זה יכניס לנו להרגל שלא להתאמץ, ואין ספק שלהרגיש אמפתי כלפי מישהו שאנחנו לא מרגישים אמפתיה באופן אינטואיטיבי, זה מאמץ שאני חושב שאנחנו אפילו חייבים לעשות, לנסות לברר את זה. אז אולי לא נרגיש אמפתיה מלאה, whatever that means, אבל לפחות נעשה את המאמץ. תודה. תודה רוני, תודה שהבאת גם את האדם המאמין שלך, והתייחסת למודלים ועקרונות ודרכי יישום, אני חושבת שזה עשה ככה סדר, וגם ההתבוננות הרב-ממדית על המושג של הקשבה, זה ככה היה איזושהי הסתכלות מרתקת כבסיס ליכולת אמפתית, אז תודה. תודה לך שירי, שהזמנת אותי. תודה רבה.
ותמשיכו ללמוד.